ועכשיו לפרק בהישרדות, דוקטור רון שביט, מומחה לפסיכולוגיה פוליטית, שלום לך. שלום אורית. תשרוד או לא תשרוד? זו השאלה. שאלה טובה. לפני זה אני רק רוצה לומר משהו על הממשלה הנוכחית, 15 חודש, אורית, אנחנו סופרים בחודשים ממשלות כבר. אוקיי. יש לה מחלה אחת שכבר אפשר להבחן, אולי לא רק אותה, אלא את המערכת הפוליטית, וזה אסתמה, בעברית גנחת. יש לה קוצר נשימה, קוצר רוח, היא עצבנית, היא נוירוטית. חשבתי שתגיד סלמונלה, אבל זה מסיפור אחר. המערכת נוירוטית, ולמה? כי אנחנו אימסנו מארצות הברית את דגם הקמפיין המתמשך. נשיא ארצות הברית, שהוא נכנס ללשכה שלו אחרי הבחירות, הוא לא מפטר את היועצים שלו, ממשיכים איתו מכאן והלאה, כי בעצם הם רואים את כל 4 שנים כמערכת בחירות אחת גדולה. אנחנו אימצנו את זה, יש לנו קמפיין מתמשך, אבל אנחנו לא אמריקאים, אין לנו יציבות, אצלנו זה, את יודעת, 68 שנות מדינה, 34 ממשלות, ממוצע של 2. חוסר היציבות הזאת עם הקמפיין המתמשך יוצר מצב של עצבנות יתר, של מצב של אי-סביעות רצון, מעולם אנחנו לא סביעי רצון, ולכן אנחנו במצב שהשאלה הטובה ביותר, הנה אחרי 1.5 שנה לשאול, או 1 שנה ו-3 חודשים, לשאול אם יש שרידות. לא שואלים את זה במקומות אחרים. אנחנו שואלים את זה מהשנה הראשונה של הממשלה. ובואי נזכר איך זה נגמר בפעם הקודמת. לפני זמן קצר, הנחיתי את מזכיר הממשלה להוציא מכתבי פיתורים לשרים לבני ולפיד. ועל כן, גם מסיבת הצורך להביא להתנהלות ולממשלה יציבה ותקינה, תראי, הוא הפתיע את כולנו, נתניהו, היה לו 2.5 שנים לכהונה, הוא הפסיק את זה, והוא נקם במרכאות, הוא לא נקם בשותפים שלו, אז מה הולך להיות עכשיו? אני חילקתי את זה לשני צירים, הצירים של הגורמים שמאיצים את נפילת הממשלה, בואו נתחיל איתם. בראש ובראשונה, נפתלי בנט. אני טוען, אורית, שיש בעצם שני ראשי ממשלה. יש את נתניהו כמובן, ויש את ראש הממשלה המיועד בעיני עצמו, וזה בנט, שבנט נמצא עומדה במשרד החינוך, אבל עיניו לרשות ממשלה. מה זה גורם? לתסכול. בנט לא מרוצה מהמיצוב שלו, בייחוד שהוא רואה שליברמן עם פחות מהמנדטים מתקדם לתיק הביטחון. הוא צריך אפיל מדיני, ביטחוני, הוא משתוקק לזה, ואת זוכרת, אורית, את שמעון פרס ב-88-90, שר אוצר, שרצה דווקא לעסוק בעניין המדיני, מתוסכל מאוד, איך זה נגמר, כולנו יודעים. כלומר, תסכול של שר כל כך בכיר, הוא מאיץ גדול לנפילת ממשלה. דבר שני, זה תקציב המדינה. אומנם כך לא נתראיין השבוע, והוא אמר, התקציב העבר בממשלה, הוא יעבור בקלות גם בכנסת, תקציב דו-שנתי. ואני אומר, תקציב הוא צומת פסיכולוגית של התנגזות כל הרגשות וכל הצורך של המפלגות לנראות בעיני הבוחרים, שהם נלחמים את המלחמה, ולפעמים הדינמיקה גורמת לזה שלא רוצים בחירות, אבל התקציב מדרדר את המערכת. לכן, אני שם את זה בסימן שאלה. ועוד סימן שאלה גדול מאוד זה חקירת ראש הממשלה, או הבדיקה, בוא נאמר, לאן העניין הזה הולך, האם לחקירה פלילית, זה דבר שכמובן יטרוף את הקלפים. הוא עדיין סימן שאלה. בואי נעבור לגורמים שבולמים, הבולמים שמייצבים, בולמים את נפילת הממשלה. הראשון שבהם זה לקח פירות 2015. ראינו את נתניהו. לדעתי הוא הצטער מאוד על ההחלטה שלו. מדוע? כי אז לא היה לו יריב. כשהוא הכריז את ההכרזה, לא היה לו יריב. פתאום, הרצוג מ-13 מנדטים בסקרים, מתחבר ללבני בקושי עובר את אחוז החסימה, ופתאום, לכן הוא מבין שיכולות להיות הפתעות, הוא מבין את הלקח הזה שצריך להיזהר מאוד. מקדם הזהירות שלו גבוה יותר. אחד הגורמים החשובים ליציבות היום זה ליברמן. ליברמן, אגב, בדרך כלל שהוא נמצא בממשלה, הוא גורם מייצב. משילות, ליברמן רוצה משילות, אז לא לפרק. במיוחד עכשיו, שהוא מאוד מרוצה. הוא לדעתי... אני רוצה להגיד בסוגרם שגם ליברמן הוא גורם בלתי צפוי. נכון, גם ליברמן גורם בכניסה שלו. הוא גורם המייצר, הבלתי צפוי בתוך הממשלה. אבל אם אני מסתכל אחורה, הוא לא יצא ממשלות, הוא לא גרם לבחירות, והוא גם מאוד מרוצה, הוא שר הביטחון. הוא לא רוצה שזה יהיה אפיזודה חולפת לכמה חודשים. כחלון, בוודאי לא ממהר, כחלון צריך את הזמן כדי להשיג הישגים, הוא האחרון שרוצה. שוק הנדלן, שוק הנדלן. בוודאי שוק הנדלן ומצוקת הדיור. ודבר נוסף, מתפתח איזשהו ימין ליברלי בחוץ ובליכוד. הימין הליברלי זה יעלון, שר וכחלון. בגין וגמליאל, הנה הם נאבקים היום מול ימין אחר בליכוד. בקיצור, למה שנתניהו ייתן את המתנה הזאת לימין שמחכה בחוץ? והדבר האחרון, הרצוג, שאומנם תוקף את הממשלה, אבל מרוקן את הכדורים של בנט. מדוע?
כי הוא בעצם לא אמר לאו מוחלט לכניסה בממשלה. אם בנט עוזב, הוא מהם לעזוב, יש שותף אלטרנטיבי. ויש עוד שם אחד שקוראים לו יאיר לפיד, שגם הוא ככה מתחזק על הקווים. בהחלט. מכל הדברים האלה, המאזן הוא שהגורמים הבולמים את נפילת הממשלה הם יותר רבים, ועדיין, כדי שלא תגידי אחרי שנה שאמרתי ש... והנה נפלה הממשלה, בסופו של דבר זה ייפול על איש אחד, נתניהו, שהיה לו צפוי, והוא יכול להישאר בלתי צפוי. ייפול או יקום. ייפול או יקום על החלטה שלו שאף פרשן לא חוזה אותה מראש. דוקטור רון שביט, תודה רבה לך על הדברים האלה.